ביונס זאת חברה שהתחילה את דרכה בישראל, פיתחו מספר פתרונות, והפתרונות עד כדי כך טובים ופופולריים שהחברה עשתה כמובן אקזיט, והיום היא חברה שיושבת בארצות הברית בשם חברה ביוונטוס. הפתרונות שיש לביונס הם הפתרונות האלה, שזה לטיפול בצניחת כף רגל, דרופ פוט. יש את ה-H200W, שזאת היא המערכת ששולטת ביד, היא מערכת שיקומית, טיפולית, שתשמור על טווחי תנועה ותאפשר תפקוד של היד עד כמה שאפשר בעזרה ובשילוב עם המרפאים בעיסוק. ה-H200W שמטפל ביד יוכל לעזור בשיקום, יוכל לעזור לשמר את ההישגים של השיקום למשך תקופה ארוכה מאוד, ויוכל לתרגל את היד באופן פשוט מאוד ויומיומי, כאשר מי שיוכל ליישם את המכשיר יהיו המטופלים בעצמם.